ליקוק. כאילו אנחנו פה פנסיונרים. 410 בראשית. 316 בראשית. 03 בראשית. 5. מטאטה שלי, רציתי שתדע, ראיתי את יהודה כהן אורל את המזוודה. במזוודה ראיתי רכבים, וספה וריקשה, רותם וטרנזיט. ולצפון בורח איתם, ועוד אומר לי שבע לקטן. קומפרי, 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 באיזו רובריקה אכניס את הטרנזיט. רגע, שקט, סומס, שיניה, שקט, רגע. מטאטה שלי, רציתי שתדע, שבוזו ירביץ לי אם הוא את זה ישמע. הרבה למתחרה הראשון שלנו, ונעבור למתחרה השני, שהבאנו אותו מתחת לאדמה, והוא ג'ינג'י. אני ג'ינג'י, כל היום רק מלקק. אני ג'ינג'י, אם תרצה אצלי קפה. אני ג'ינג'י, תיכנס כשתרצה. אני ג'ינג'י, מטאטה חמוד שלי. אני ג'ינג'י, אעשה כל שתרצה. אני ג'ינג'י, אשלח את בוזו לכלא. אני ג'ינג'י, כן, אני ג'ינג'י. בכלל לא משכנעת. מה? זה לא משכנע? עם לשון כזאת זה לא משכנע? אני יודע מה אתם רוצים, עוצמה, טילים, סוסים. חכו פה, אביא לכם. מעניין באמת מה מחכה לנו פה. החמוד שלי, תיכנס כשתרצה. בוזו לכלא. זה כל שתרצה. זה לא משכנע! אז מה כן משכנע? יש לי עוצמה אחרת, חכו פה. עכשיו זה הולך להיות ליקוק אמיתי.
גנדלמן. גינגי. ואעשה כל שתרצה. אני גינגי. הלשון נשארה. כן, אדוני המסתה. להתראות בתוכנית הבאה, והמשך צפייה מהנה. תוכנית זו משודרת בחסות סמל גרנפלד משה, יצרה